תודה רבה. אנחנו ממשיכים להכין אתכם לתקופת החגים הקרבים, והפעם פותחים את מגירת הסכו"ם במטבח. והרי שולחנות החג מתהדרים וסכו"מים מעוצבים ומבריקים. שלום ציון חדד. היי, אתה מומחה לסכו"ם כסף, נכון? איך התחלת לעבוד עם כלי כסף? אני לא התחלתי, התחילו איתי, אני נולדתי עם הכלי כסף. נולדת עם כפית של כסף בפה? לא בפה, ביד. נולדתי עם כפית כסף ביד, אבא שלי התחיל לרקע בכלי כסף, עוד לפני שנולדתי. גרנו באיזה דירה, שני חדרים בבני ברק, ואבא היה מרקע בכסף, יש פה תמונה שרואים את אבא מרקע, ואני בגיל 7-8 עוזר לו בריקוע, וככה גדלנו עם כלי כסף בבית. רואים את התמונה. זה אתה בגיל 8? אני בגיל 8, עוזר לאבא, הוא מרקע בכסף. ריקוע בכסף זה, זה רעש אמתני, זה טוק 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 כל היום, וכל זה גדלנו בבית, כל אבל המשפחה. אבל מתי החלטת שאתה מתמחה? בסכו"ם. אני כבר 40 ומשהו שנה בכלי כסף, לפני איזה 15 שנה בנסיעות, בתערוכות בעולם, בתוקף איזשהו חברה לייצור וייצור. שם למדתי להכיר את האיטלקים שמייצרים כלי כסף ברמות אחרות, והם יצרו כלי כסף וסכו"מים. סכו"מים תמיד היה, אבל הסכו"ם של היום, שלהם, מתברר שזה סכו"ם שעובר במדיח כלים, וזה בעצם היה הברקה שממנה אמרתי, אופי, אני מביא את זה לארץ. כי בדרך כלל סכו"מים מכסף, והיה צריך לשטוף ביד ולשפשף ולחדש אותם. וזה. נכון? פה לא. זה גומרים לאכול עם הסכו"ם הזה. כן. אוכלים, גומרים, שמים במדיח, קפסולה, אחרי שעה יש סכו"ם חדש. וזה יוצא מבריק ככה? יוצא מבריק ככה כל הזמן, שומר על הברק חדש. לעולמים. זה כבד, עם היא כבדה. זה כסף. המזלג הזה כבד. זה שווה כסף. כמה הכל אנשים, לא. אנשים קונים, זה בעיקר סכו"ם שהוא לחגים, נכון? בעיקר לחגים, לארוחות מאוד משפחתיים. לארוחות לאירוסים, לחתונות, כן, זה דברים ששמים את זה על השולחן עם הצלחות הנכונות, עם המפות הנכונות, זה עושה את השולחן. וגם אוכל טוב והכל מושלם. שניצל עם סכו"ם כסף וזה טעים. הוא הרבה יותר טעים, נכון? הרבה יותר טעים, שניצל גם חסר. אז ממה מורכב סכו"ם? תראה, הסכו"ם היום הוא בניגוד לפעם, הסכו"ם היום הוא עשוי מכסף 925, זה סטרלינג, זה מין רמה כסף הגבוהה ביותר. עד לפני 50-60 שנה ייצרו מכסף נחות יותר, זה 800, עדיין זה יפה הכל, אבל היום הרמה הזאת של הכסף, של התכולה של הסילבר בפנים, עשתה אותו ברמות כאלה, וזה איטלקים מתמחים בזה, הם מייצרים סכו"מים כאלה לבתי מלון בכל העולם. ובבית מלון אוכלים 3 פעמים ביום ומדיחים את זה. אלה דגמים שלך, ציון? אלה דגמים שאני מביא מאיטליה. כן. כל הדגמים האלה יבואו איטלקי. זה כף למרק? או לסלט? כאילו זה ממש נראה לי כף להגשה, לא? זה איזשהו רעיון. האומן שעושה לי את זה הוא גם אומן. יש לו, הוא משחק עם זה, יש פה סכו"ם עם, יש כזה מזלג, את רואה אותו? איזה, אוי, איזה מקסים. זה מטורף, זה הכל עבודת יד. כן. זה דברים מיוחדים, ויש את הקלאסי שהוא עושה, זה הדברים האלה שהם כל העולם משתמש בו לפני 200 שנה, והיום זה סכו"מים שעוברים. זה בירושה, נכון? בנדוניה. זה היופי שזה, זה תמיד שווה, ואף פעם זה לא מתבלה. וגם אם עוד 20-30 שנה, יש לזה איזשהו היבט צבע, הנה, תראי מקרה של סכו"ם. אפשר לחדש את זה? כן, זה סכו"ם, ככה נראה, ולקחתי, עשיתי לו קצת פוליש, ותראו מה קרה לו. נהיה חדש. לקחתי את המזלג, עשיתי מזלג חדשה, נגיע כל סכו"ם, רק סכו"ם מכסף בעצם, אפשר לחדש אותו. כל מתי שרוצים, זה נהיה חדש כאילו... כאילו זאת מתנה שקונים פעם בחיים, והיא משמשת אותך, ואתה יכול להעביר אותה בירושה לילד או לילדה. כן, והיום גם יש חידוש שזה עוזר, לא חייבים לקנות סטים שלמים. פעם סט סכו"ם היה 12 כפול 12, זה כמות אדירה של סכו"מים. קונים 6, לא? קונים 2, קונים 4, קונים 6. היה לי קונה, קנה הוא ואשתו, זהו, זוג. קף, מזלג, סכין. הם רוצים בחיים שלהם הפרטיים ליהנות. פנן על סכו"ם מכסף. כאילו הם מלאכים. כן, וכוס קריסטל, והם מבסוטים לכל החיים. ציון, זה דבר מאוד מאוד יקר, או שהוא נסבל? נסבל. אני אגיד לך, יש פה שתי רמות, אני לא ניכנס עכשיו לזה, יש כסף טהור, ויש כסף שהוא בציפוי כסף מאוד גבוה, שהוא נסבל. ויש לי לקוחות שנהנים מזה, קונים מזה, וזה גם עובר לדורות כמובן.
נסבל. כל דבר ברמות שלו נסבל. והאוכל יותר טעים בזכות תמיד, זה? תמיד, תמיד. לא, השולחן קודם כל יותר יפה. זה בטוח. ואז זה מביא תיאבון, ונהנים מזה לכל הזמן. ומה שגם, העניין הזה שאפשר להשתמש ולשמש סכומים ישנים, כלי כסף ישנים, תמיד אפשר להביא אלינו, ואנחנו עושים מזה או החלפות, או חידוש, או קנייה, כל זה. אני מודה לך. שנה טובה שתהיה לך. תודה רבה. תודה רבה.